שלום לך יום השבי, שלום לך יום השבי. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת ניצבים. בפרשה הזו אנחנו נקרא את הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אומר הרבי מפשיסחה, זכר צדיק לברכה, משל וסיפור נפלא המלמד על המשמעות הנפלאה של הפסוק הזה. בקרקוב היה יהודי שקראו לו רב אייזיק. רב אייזיק היה עני וגר בבית פשוט וצנוע. והנה בלילה הוא חולם חלום, שבא אליו אחד מאבותיו ואומר לו שבגשר שנמצא בפראג למרגלותיו ישנו אוצר גדול, שאם הוא יחפור שם הוא יגלה את האוצר. התעורר מהחלום של הרב אייזיק, והיה אחוז ככה בהתלהבות מאוד מהחלום, שכנראה האוצר הזה מחכה לו ולכן נגדו לו בחלום לבשר לו. מיד לקח את העגלה ונסע מקרקוב עד פראג, מרחק עצום, נסע בעגלה ימים ולילות עד שהגיע לגשר. כשהגיע לגשר לקח את המעדר והתחיל לחפור מתחת לגשר כפי שראה בחלומו. והנה תוך כדי שהוא חפר בגשר עברו שם החיילים וראו אותו שהוא חופר, תפסו אותו וכעסו עליו, מה זה, מה אתה חופר כאן? אתה רוצה פה לשים איזושהי פצצה? אתה רוצה לרגל את הארץ? מה אתה רוצה לעשות? ומיד רצו לזרוק אותו לכלא. מיד הוא התחיל לבכות ולהתחנן לפניהם ואמר להם שחס ושלום בסך הכל מחפש אוצר. אמר להם שהוא חלם חלום, ככה הוא מספר למפקד שם, שבחלום נגלו לאבותיו ואמרו לו שלמרגלות הגשר כאן בפראג יש אוצר גדול שמחכה לו ולכן הוא חופר למצוא את האוצר. התחיל לצחוק אותו מפקד ואמר לו, תשמע, משהו מעניין, אני אתמול חלמתי שאצל יהודי אחד שקוראים לו אייזיק שגר בקרקוב יש לו במטבח שלו בבית אוצר גדול מתחת התנור שלו. ונו, מה תגיד עכשיו? אני אלך עכשיו עד קרקוב לחפש את אותו אייזיק ולשבור לו את המטבח, לגלות את האוצר שנמצא שם תמון מתחת למטבח שלו, מתחת התנור? נו, ודאי שלא. אבל בגלל שחלמתי גם אני חלום כזה, אני סולח לך, אבל תברח מהר בחזרה לעיר שלך ואל תסמוך על חלומות. אייזיק היה בהלם. הוא עכשיו שומע שהאוצר נמצא לא פחות ולא יותר בתנור שלו, בתחתית של התנור, בבית שלו בקרקוב. הוא רץ הביתה ונסע ונסע ללא הפוגה יומם ולילה, עד שהגיע הביתה. אשתו פותחת, רואה את בעלה, שהוא ככה כולו קרוע ובלוי, ועייף וסחוט. מה קרה? אבל הוא לא מדבר. הוא לקח את המעדר והתחיל לשבור את התנור במטבח ולפרק את הלבנים. כמובן האישה הבינה שבעלה כבר שייף דעתי, השתגע לגמרי, היא הלכה לקרוא לעצול שיבואו לראות מה לעשות איתו. אבל הוא תוך כדי החפירה ושבירת אבני התנור הוא מגלה אוצר גדול שהיה תמון בתוך ביתו. עד כאן הסיפור. אומר הרבי מפשיסחה, הרבה פעמים אדם חושב שיש אוצרות ויש ברכה גדולה שיכול לחפש ולמצוא במקום פלוני, במקום אלמוני. והוא לא יודע לפעמים שהאוצר נמצא אצלו בתוך הבית. הרבה פעמים האושר נמצא בתוך הלב של האדם. והוא מחפש את האושר ברחובות. תסתכל בתוך ביתך. תסתכל בתוך הלב שלך. האוצר הגדול ביותר שלנו זה האמונה בשם יתברך. אדם רוצה אושר. אדם רוצה שמחה. אדם רוצה ברכה. תתחבר לקדוש ברוך הוא. זה המפתח לכל הישועות ולכל ההצלחות. האמונה בהשם יתברך. והיא נמצאת בעמקי לבבינו. זה אומר הכתוב, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אל תחפש אוצרות בשדות זרים. האוצר הגדול נמצא בלב שלך, באמונה והדבקות שלך בהשם יתברך. שבת שלום ומבורך.